מסירות נפש של רגע אחד לקפוץ לאש, כולם מסוגלים לתת. כל יום לעמוד בעינויים, בן אדם נשבר בסוף. רבותיי, תדעו לכם, לחיות עם תורה ויראת שמיים, זה כל יום יצר רע מנסה לענות ולצייר אותך ולבלבל אותך. וזה הרבה יותר גדול מלמות על קידוש השם. חבר'ה, לא עמוד כי יחיה ואספר מעשיה. כל אחד פה, כל יום לקום בבוקר, זו מלחמה חדשה. קר לי, מר לי, לא בא לי, אין לי כוח, מנחה 2, ערבית 3, כיפור 80, עזוב, אין לי כוח. הלו, קום! זה שכוח, אחי. יש כאלה חושבים, חושבים את הראש, אתה חושב קבר. נראה לך מישהו מת פה. זוז, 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 יושן! הלו, קום. בכלל, יש כאלה כל השבוע מתפללים, וביום הכי גדול הם יושנים. שבת, אחי, שבת מנוחה. מנוחה אח שלי. עזרת השם, מרבית בליל שבת, אינשאללה מוצא שבת, אולי נרוויח גם איזה תפילה עם שאתה יודע. לדוד ברוך אין צורי אב לבד, ידי לקרב, אבל אני לא נלחמתי, אתה יודע, קרב, אבל אני ישנתי בשבת. אתה מבלגו. תלחם. יש שכר לפעולתך. אם היית יכול לראות מה זה שכר של מצווה, עם צער או בלי צער, היית רוצה שכל יום לך קשיים. אל תיבהל מקושי. קום! אח שלי, קום לתפילה. אח שלי, קום, לך לשיעור תורה בצהריים. אני רואה אנשים שבאים לשיעורים שלי בשבתות בצהריים. אני אומר לכם, אני מסתכל עליהם בגאווה, ואני אומר, תראה מה זה עמו של השם. חורף, קיץ, גשם. יום אחד פוגש אותי איזה אבא ברחוב. אתה רב זר? כן. מה עשית לבת שלי? מה עשית לבת שלך? מה אני... צדקיה בן כנענה, מי אני, מה אתה רוצה ממני? מה עשיתי לבת שלך? אתה כישבת אותה! תגיד, מה אני איתך, הכל בסדר? מה זה, היא באה אליך בשמש, יורד גשם, היא באה מהבית, יש לך 40 דקות דרך מהעיר, היא באה לשיעור שלך, מה אתה עושה להם שם? אני אגיד לך את האמת, אתה תגיד לאף אחד, מזריק להם. אח שלי, יש לי מזרק, מזריק, כולם יוצאים על טריפ. היי, צ'אבס, תגיד צ'אבס. כולה יוצאים. אמרתי לו, יש לי מזרק אח שלי, אין כזה להשיג בכלל. אח שלי, אני מזרק, חבל לך על הזמן. ואתה אמת, מה אתה עושה להם? אמרתי לו, תבוא, גם אתה תהיה מוזרק. נסה. זה מדבק, תבוא. רבותיי, אני אומר לכם, אני מתגאה באנשים האלה. ומצד שני יש כאלה, חבל. כל הקיץ הוא בא, הגיע החורף, השיעור נהיה במקום בשעה 4:30, 5, השיעור ב2. אתה יודע מה זה 2? הוא לא מספיק לישון. הוא רק התחיל את הבייג עליה. מה, אתה משוגע? עכשיו לקום? לא חבל, אתה מפסיד. אח שלי, קום. תתאמץ. יש אנשים עכשיו קר בחוץ, כל מי שבא לפה עכשיו, יתאמץ, זה פי 100. זה לא עמוד כי יחיה. אני אחיה עם כל הצער שבחיים, עם כל הקשיים, ואספר מה עשיה. אני רוצה להיות חזק.